חשבתי שהפסקת. איך בדיוק? אתה חושב שזה ביום אחד? אותו לפחות אני מכירה. מה, את רוצה שאני אצא לרחוב? את כל הרחוב את מכירה! זה עוד מעט הזמן כבר של השכר דירה הבאה. מתי משהו? מה? אולי נבלה ביחד כמו פעם, אה? אני יפה? מדהימה. את אוהבת. מה פתאום? די! באמת, מה לא? אל תבכי חיים שלי. אני אהיה בסדר. את לא יוצאת היום.